מזל טוב, ריקוד מעגל שמתאים לאירועים, למסיבות, לדברים מאוד מאוד שמחים וגם כמובן לילדים. אנחנו מתחילים ברגל ימין, הריקוד הוא, השירה היא של ציפי שביט, הריקוד הוא שלי, יאיר הראל, פנים למרכז ואנחנו מתחילים ברגל ימין פנימה, פוסעים על הרדיוס, פנימה. אחת, שתיים, שלוש, הנף, אחורה, שתיים, שלוש, הנפת ימין ויש לי פה ארבע עברות משקל מצד לצד, סיבוב ימינה בארבע פסיעות. אחת, שתיים, שלוש מהתחלה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. סיבוב ימינה, שלוש, ארבע. ופה הסתיים חלק ראשון. החלק השני, ברגל ימין לצד שמאל, סיכול חילוף פעמיים. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. ועוד הפעם, שלוש, ארבע. כפיפה לפנים ולאחור, פעמיים. והחלק הזה חוזר על עצמו. ואחת, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, קדימה, אחורה, קדימה, אחורה. ניקח את הכל מההתחלה, ברגל ימין למרכז, אחת, שתיים, הנף, אחורה, שתיים, שלוש, נקודה, מצד לצד, שלוש, ארבע, סיבוב לימין ומהתחלה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, אחורה, שלוש, ארבע, מצד לצד, שלוש, ארבע, סיבוב ימינה, חלק מספר שתיים, סיכול חילוף, ועוד הפעם, קדימה ואחורה בימין פעמיים, פנים למרכז, וזה חוזר, ואחת, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, קדימה, אחורה, קדימה, אחורה. אנחנו עוברים לחלק מספר שלוש, גם הוא יחזור פעמיים, נכנסים פנימה, פנימה, שתיים, שלוש, ארבע, נמוך וגבוה, יציאה, שתיים, שלוש, ארבע, ועוד הפעם, מלמטה למעלה, שלוש, ארבע, אחורה, שתיים, שלוש, ארבע, סיום, יש קטע מעבר קצר, יש 14 דלגוגים קצרים, החל ברגל ימין, ימינה נגד כיוון השעון, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, פנים למרכז, וכל הריקוד מתחיל מההתחלה. בחודש הראשון עוד לא ראו דבר, בחודש השני כמעט אותו דבר, בחודש השלישי הייתה לי קצת בחילה, בחודש הרביעי ראו כבר התחלה. מזל טוב, מזל טוב, נשירה בשמחה, מזל טוב, מזל טוב, גדלה המשפחה, מזל טוב, מזל טוב, נשירה בשמחה. הרגשתי בתנועות, בחודש השישי הוא כבר התחיל לבעוט, בחודש השביעי הוא רץ להתאמן, בחודש השמיני כולם אמרו זה בן. מזל טוב, מזל טוב, נשירה בשמחה, מזל טוב, מזל טוב, גדלה המשפחה, מזל טוב, מזל טוב, נשירה בשמחה. שצ'י